טוב, אז היי לכם, אני חלי גורסוי, מטובי מאמי. קיבלנו 4 דיסקים של לימודיסק, תוכנות חדשות שהן בעצם מאפשרות לילדים ללמוד תוכנות לימודיות. יש הכנה כיתה א', יש חשבון, אנגלית, עוד כל מיני דברים. איך לפתוח את זה כרגע עם הילדים בשידור חי? מקווה שהם יזרמו ולא יהיו פה יותר מדי שמח. כן? בואו נראה רגע. שנייה. טוב. לא למעלה יש. בואו תראו את זה. אני כבר אסתרס סופים. כן, אתם רואים? יש פה פתקה לימודית. עכשיו, אחד הדברים הכי מגניבים פה זה שפונה לילדים בשם שלהם. זה הכנה לכיתה א'. אוקיי, ויש פה, זה מגיל שנתיים, שזה היתרון הגדול. בעצם בואו ננסה, משחקי אותיות. בואו ננסה את זה. יש פה למעלה מ-60 משחקים ופעילויות לימודיות לכל ככה מהדיסקים. כן, זה בעצם דיסק און קי. זה אפשר דיסק און קי, אפשר גם בדיסק. יש פה גם פאזלים של פעילות. ואם יש לכם תאומים למשל, אז אפשר להתאים את זה לשם של הילד. בוא תפתח את זה יובל. אוקיי. וואי, זה קר. ותכף אנחנו נראה ביחד. נתחבר פה. בוא תחבר פה. אוקיי. אפשר להרכיב פתניים את הבנזלים. אחר כך, תכף. בקטורים. עבר, בואו נראה. אם זה עושה אור אדום, אז זה אומר שזה קלט. כנראה זה קלט. זהו, שולחים לכם את זה בדואר. הדבר המגניב זה שהעלות של משחק הזה בערך 80-90 שקלים, אחריות לכל החיים, ככה שזה יחסית חסכונית לעומת מינויים לאתרים כאלה ואחרים. אוקיי, בואו נראה עכשיו. פותחים את זה. זה נו, סבא צופה. אוקיי, אנחנו מחכים שזה יעלה. אוקיי, לא לא לא, מאיה, לא לפתוח עוד אחרים. אוקיי, אני אכנס למחשב. בואו נראה איך זה עולה בלייב. קצת קורס. אני חושב שלי קצת איתי, בסדר, אני מתגבר. ומה קרה? זה עולה. טוב, יש לנו בעיה פה טכנית עם המחשב שלי. אוי, הנה, הנה, זה מסתדר. הנה, בואו נראה עכשיו. מאיה? כן, המחשב שלי צריך כבר להחליף אותו, הוא נורא עייף. נוגה, לא עשו בלגן טוב? טוב, אני רק מרכיבה את הפאזלים. עכשיו זה דיסק און קי. חכי רגע, אם עכשיו... אוקיי, אוקיי, הנה זה. קוראים לזה דוני. נפתח. זה עומד. בתמונה. לא, הנה, הנה, הנה. טוב, מזל שיובל פה. יובל, איזה מזל שאתה פה? הנה. אוקיי, בעיקרון... רגע, בואו נראה. יוזר ניים. אוקיי, רגע. בואו נראה את הסיסמה שלנו. איך לקרוא? לעצמנו, אדמין או לימודיסק? לימודיסק. אוקיי. פסוורד. אמא, הפאזל הוא יהיה בשבילי, בסדר? רגע, כן, אני לא זוכרת. רגע. אוקיי, אותו לא נראה. בואי ניקח את הפאזל הזה, מי? בואי ניקח את הפאזל הזה, מי? בואי, זה לא כל כך קשה, פאזל הזה. בואו נעזור לה. אני ניקח את הפאזל הזה. עכשיו. להקים. הנה לימודיסק איקסי. אוקיי, בואו נעשה את זה עכשיו. אתם רואים, אפשר לבחור בעצם את שם הילד.
אנחנו ניקח את, נעשה את זה על שם נוגה. נוגה, אפשר, ככה אתם יכולים להתאים בעצם, יש לכם תאומים שזה גאוני, אתם מוספים רק עוד 20 שקלים לערכה, ותכף תוכלו לראות. זה עלה, זה עלה. רגע, תמם, מה אתם עושות? אנחנו מרכיבו את הפאזל החדש. כן, אבל רגע, בואו, בואו תראו. בואו. בואו. רגע, עכשיו קודם נוגה יוצא לכאן. בואי נוגה, קחי את זה מהעכבר. נוגה מתחילה ראשונה. רגע, תכף. שלום, נוגה. שמי דוני. קיבלתי תפקיד חשוב מאוד. אני צריך לאסוף את כל האותיות ולהביאן ליער הדינוזאורים. קדימה, בואו נצא לדרך. הזיזו את המכונית לכל הכיוונים. תן לה, בואי תעשי, תן לה. הנה פה נוגה, תזיזי את המכונית. עכשיו חכי, רגע עוד קצת, תראי. אני אעשה לכם. למטה. מה, לדרך קוראים לנו? כן, לדרך קוראים לנוגה. למעלה. רגע. אספו את האות א'. איפה יש א' נוגה? תגידי לי איפה ללכת, אני לא יודע. לא, תן לה, שהיא תעשה, בואי, תעשי את עם החיצים. פה נוגה, תקחי את המחיצים. ימינה. תעשי עוד. תעשי ישר, תלחצי. היי, תלחצי, תלחצי. לא, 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 צריכה לנסוע. שלום, שלום ארנב. הנה, עכשיו, רגע עוד טיפה. זהו, עכשיו תלחצי למעלה. זה יופי. תעזבי את האחבר, את לא צריכה את האחבר. אוקיי? נמשיכי לטייל, החיצים. עכשיו זהו, תעזבי. פה למטה. כן, כן, חץ, חץ. נראה? נוגה, כל הכבוד! איזה יופי! קיבלתי אות! אספו את האות בית. עכשיו זה איפה, איפה? פה נוגה, הנה אותו, הנה המכונית פה. קדמי. פה, יופי. תעלי למעלה. עכשיו לא, לא. זהירות, זהירות, בננה! אוקיי, תיסי לבית. למעלה, עכשיו ככה. כל הכבוד. לא, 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 עכשיו נוסעים עוד, נוסעים עוד, נוגה. עודי. יורדים. לפה. אני מאושר, הצלחנו להשיג עוד אות. מצוין, נוגה. תמשיכו לאסוף אותי. אני עוד להעביר אותה. רגע, בואו נחזור, רגע, בואו נראה מה עוד יש לנו. בואו נחזור למפה. אופס, רגע. וואו, תראו כמה פעילויות יש לנו. בואו נראה. בואו נראה אלף פתאום. רוצו על האות הראשונה במילה ארנב. רגע, מאיה. רגע, מאיה. הייתה מספיק. נוגה, כל הכבוד. הייתה מספיק. עכשיו תני למאיה. עכשיו תני למאיה. בננה. רגע, בלי לדחוף, מאיה. תן למאיה, כך בא. בית. איזה עוד זה מתחיל בננה? בית. חצי? לא, לא רייט קליק, מאיה. כאן. נפלא. וזה, ללחוץ פה, בכפתור הזה, טוב? איזו מילה מתחילה באות ג' מה זה? תן להם. תן להם לבד, יובל. מאיה, איזה עוד מתחיל לאות גמל? הם יודעות. מאיה, איזה עוד זה מתחיל, גמל? גמל. בג' לא, לא. קליק פה, בשני. אין, מאיה לא יודעת להשתמש בעכבר. גמל, מעורר. רגע, בואי נראה. איזו מילה מתחילה באות היי? אתה שבת. מה מתחיל ביי? מה זה? תלחצי, תבדקי. שין, שער. תת, טבעת. היי, היפופוטם. מצוין, נוגה. אני לא... איזו אות חסרה ברצף? קוראים לי מאיה. מה חסר?
מה יש לנו פה? א', ב', עכשיו המשחק... מה באחרי ב'? מה באחרי ב'? הוא אומר לי נוגה, לא אומר שם. לא יאומן. איזה עוד חסרה עכשיו? מה באחרי עוד ג'? ד'.